סמדר אונה. אם הייתה לה חצי דקה לפגוש במעלית, בטיול, במסע, בהרצאה, צופית גרנט, מה היית אומרת לה? אני רוצה לפגוש אותך מעבר לחצי דקה. אני חייבת אותך בשביל שני דברים. א', בגלל שאת יושבת ראש עמותת אנוש, יש לי אח פגוע נפש, יש אצלנו במשפחה בעיה כזאת. אני היחידה במשפחה היום שדואגת לצרכיו. זו הירושה שההורים השאירו אחרי לכתם. והנושא והמסע במשפחה שלך עם אחיך, אחד הדברים המעניינים והמקומות שאת אישית חשפת במדינת ישראל ולאן הגעת. והסיבה השנייה? היא עוד יותר חשובה, זה בזכות תוכנית עבודים, שאת הובלת תהליכים מדהימים. אני במהלך שנה שעברה הייתי במעון של נכים, שאחת הבחורות שחברה אליי בצורה מדהימה, אישה בת 45, שאין לה משפחה. מצאו אותה כתינוקת בפח אשפה, ובזמן השהות שם נפצעתי וחודש לא אכלתי לצאת מהמיטה. היא כל יום הייתה יושבת שעות ליד המיטה שלי. הבחורה הזאת לא יכולה לדבר. היא מתפעלת את כל הגוף שלה באמצעות שלוש אצבעות ביד שמאל שעובדות. ומהקצת שיכלתי להבין ממנה, ואפילו קיבלתי מאחת העובדות שם לתרגל אותה באותה הזדמנות, כן יכולת הגעה, הבנתי שמה שהכי מעניין אותה בחיים, וזה כל כך עובר לדברים שלי, זה למצוא למה זרקו אותה. את השאלות הללו, שהן באמת בסיס לסרט דוקומנטרי ותחקיר מרתק, ראוי להן שימצא או תימצא הבמה הקולנועית הטלוויזיונית שתבוא ותחבק ותאפשר למסע הזה לצאת לאור. סמדר אונה, אני מבקש להודות לך מאוד מאוד. תודה לך. תודה.